נמסטה, אהלן, תודה רבה שהצטרפתם אליי לתרגול הזה. אני מקליט לכם את המבוא אחריו. אני כבר, כפי שאתם רואים, חם, מזיע, אנרגטי. זה בדיוק הרעיון של מה שניסיתי לעשות פה. זה תרגול קצר ששומר על כל האלמנטים החשובים. כן? אנחנו בעצם עושים את אותה דרך, אבל במקטעים. לייצר חום, לייצר קצת שמחה, לייצר אנרגיה, לייצר אושר. גם חורף עכשיו, וגם אנחנו בימים לא פשוטים. כן? אז אני מקווה שתהנו. אשמח לשמוע מה דעתכם פה בתגובות, או באחד הקבוצות האחרות שלי ברשת ובכלל. תהנו. ניקח פה כמה נשימות עמוקות לפני שנתחיל. 2-3 נשימות. 1. גוף שקט. 2. בנדות עובדות. 3. ונתחיל. שאיפה. urdhvashta. נשיפה נרד קדימה לאוטנאסנה. שאיפה נתארך אוטנה בי. נשיפה נלך ונקפוץ אחור. צ'טורנגה. שאיפה כלב למעלה, חזה עולה. נשיפה כלב אחור. חפשו אורך בעמוד השדרה. נשימות עמוקות. 1. 2. 3. 4. כל הבעונות, כל האצבעות על המזרון. 5. סיימו את הנשימה. ומעבר לאוטנה בי. שאיפה, אפשר ללכת, לא צריך לקפוץ בהכרח. נשיפה אוטנאסנה. שאיפה urdhvashta. סמסטיתי נשיפה. פעם שנייה שאיפה. urdhvashta. נשיפה. אוטנאסנה. שאיפה נתארך אוטנה בי. נשיפה נלך או נקפוץ אחור. צ'טורנגה. שאיפה כלב למעלה. נשיפה כלב אחור. 5 נשימות. 1. 2. 3. 4. גב ארוך. 5. 'נביט קדימה, נלך ונקפוץ. שאיפה לאוטנה בי. נשיפה למטה. שאיפה urdhvashta. נתארך מעלה. נשיפה. סמסטיתי. עוד 1. שאיפה. urdhvashta. נשיפה רחוק קדימה לאוטנאסנה. אני דוחף את הרצפה למטה, פותח את הלב. שאיפה. ובנשיפה הליכה או קפיצה אחורה. צ'טורנגה. שאיפה כלב מעלה. נשיפה כלב אחורה. אם הזרועות פה יתעייפו, אפשר להוריד את הברכיים אל המזרון לשכיבת ילד. 1.
2. 3. 4. 5. נביט קדימה, נלך או נקפוץ. בשאיפה לאותנה בי, שימו לב שהמשקל עובר קדימה. בנשיפה ראש משוחרר, ואפשר באמת לכופף פה ברכיים אם צריך. שאיפה נתארך ודבשת. סמסתי. נשיפה. ברכה שנייה. כך שאיפה במקום. נרד נשיפה. ונעלה אוטקטאסנה שאיפה. אוטאנאסנה נשיפה. אוטנה בי נתארך שאיפה. ובנשיפה נלך או נקפוץ אחורה. צ'טורנגה. שאיפה, כלב למעלה. נשיפה, כלב אחורה. עכשיו צעד גדול קדימה אל וירבהדרה, ללוחם. שאיפה עם רגל ימין. ונשיפה נרד, אבל תרדו בשליטה, תנסו לא לצלול מטה. כלב מעלה, שאיפה. כלב אחורה, נשיפה. רגל שמאל, שאיפה נרים. למתוח מזרון עם רגליים. נשיפה נחזור. צ'טורנגה. שאיפה, כלב למעלה. נשיפה, כלב אחורה. שוב אפשר להוריד ברכיים אל המזרון אם צריך. 1. 2. 3. 4. 5. נביט קדימה, נלך או נקפוץ, שאיפה לאותנה בי. מבט עולה, נשיפה מטה, אוטאנאסנה. ונסיים כפי שהתחלנו, אוטקטאסנה, שאיפה. ונשיפה. סמסתי. כבר נבנה החום. שאיפה במקום. נשיפה נרד. אוטקטאסנה, שאיפה. בעמדות בפנים. נשיפה רחוק קדימה. אוטנה בי נתארך, נפתח את הלב, שאיפה. נשיפה, נלך או נקפוץ אחורה. צ'טורנגה. שאיפה, כלב למעלה. נשיפה, כלב אחורה. רגל ימין קדימה, צעד גדול. נרים, שאיפה. נחזור בשליטה, נשיפה. צ'טורנגה, כלב מעלה. נשיפה, כלב אחורה. רגל שמאל, קדימה, שאיפה. נשיפה, נחזור. צ'טורנגה, שאיפה, מעלה. נשיפה, אחורה. 5 נשימות עמוקות, 1. 2. אם אנחנו נשלוט פה בנשימה. 3. לאט לאט נרגיע את הלב. נשמור על עצמנו מרוכזים. 4. 5. מבט קדימה. מעבר לאותנה בי. נשיפה מטה. אוטאנאסנה. ברכיים כפופות. אוטקטאסנה. סמסתי. נשיפה. אוקיי. ניקח שאיפה בעמידה. נשיפה, קפיצה קטנה, רגליים מקבילות ברוחב האגן. נתארך ודבשת.
ובנשיפה נשלח 2 אצבעות לכל בוין. עכשיו המבט קדימה, הגב ארוך. ובנשיפה פד אנגושטה. ראש משוחרר, מרפקים לצדדים, אפשר לכופף ברכיים. 1. 2. 3. 4. 5. נביט קדימה ונעלה מעלה, שאיפה עד הסוף. ובנשיפה קפיצה קטנה לראש המזרון ולסמסטיטי. בשאיפה הבאה נפתח לאורך המזרון, רגל ימין ימינה, שמאל 90 מעלות קדימה. ימין, שמאל. נפרוס ידיים, שאיפה. ובנשיפה נרד הצידה אל טריקונאסנה. אז אם אני מגיע אל הבוין מצוין, אבל אני לא חייב, גב כף היד יכול להגיע גם אל הרגל, המבט מעלה. 1. אני רוצה לעבוד ממרכז הגוף. 2. למתוח קצת את המזרון בין הרגליים. 3. 4. 5. למרכז, שאיפה. חליף רגליים. נשיפה נרד. לצד השני, מבט מעלה. 1. 2. 3. 4. 5. נחזור למרכז, שאיפה. נחליף שוב רגליים. ובנשיפה נרד אל הברך. אני יכול מרפק אל הברך, יד מעבר, ואני יכול כף יד מאחורי כף הרגל. אולי אפילו אגרוף פה או קצות האצבעות. מה שהכי נוח לנו, תנסו להביט על קצות האצבעות של היד. 1. 2. 3. 4. 5. נצא בזהירות, שאיפה. שוב נחליף רגליים לצד שמאל. נשיפה נרד אותו דבר, או אל הברך או מאחורי כף הרגל. 1. 2. 3. 4. 5. למרכז בשליטה, שאיפה. ובנשיפה אנחנו נרצה לפנות ימינה. רגל ימין קדימה, שמאל 45 מעלות מאחורינו. אני מחליף צדדים בשביל המצלמה. כמובן שאתם לא צריכים ולא צריכות. שאיפה, נרים את שמאל. כל העקב האחורי שלי על המזרון, ברך כפופה. ואנחנו נלך לפיתול עם המרפק מעבר, לנמסטה, חזה לשמיים. 1. 2. 3. 4. 5. שאיפה למרכז. נשיפה, נחליף צדדים. רגל שמאל קדימה. ימין מאחור, 45 מעלות, יד עולה, שאיפה. בערך כפופה, נשיפה אל הפיתול. צד שני, פרבריטה, פרשווקונאסנה. מבט מעלה. 1. 2. 3. 4. 5. למרכז, שאיפה. בשליטה. נשיפה, קפיצה קטנה.
לראש המזרון. ניקח פה נשימה אחת בסמסטיטי. אז עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לתפוס נקודה עם העיניים. מאוד מאוד ספציפית, נקודת דרישתי, פוקוס. וללכת לשיווי משקל, יד שמאל אל המותן. אני מרים את רגל ימין. אני יכול להרים אותה עם הברך, ואני יכול לנסות ליישר. יחד איתי. 1, 2, 3, 4, 5. ונוריד. צד שני. אותה נקודה, רגל שמאל כפופה או ישרה, מבט קדימה. 1, 2, 3, 4, 5. ונוריד, שימו לב שאני חייכתי תוך כדי, פעם הבאה שאתם עושים את זה, מומלץ גם. אוקיי. יחד איתי אנחנו נעשה מעין ויניאסה. נרים את הזרועות גבוה, שאיפה. בנשיפה רחוק קדימה. שאיפה אותנה בי. נשיפה, נלך ונקפוץ אחורה. צ'טורנגה. שאיפה, כלב מעלה. נשיפה, כלב אחורה. כמו בברכת השמש השנייה, רגל ימין תבוא קדימה. ואני אעלה ל5 נשימות בלוחם הראשון. 1. מרכז הגוף חזק. נשימות לחזה. 2. 3. 4. 5. שאיפה למרכז. נשיפה, נחליף צדדים. ונרד צד שני. 1. 2. 3. 4. 5. נפתח את הידיים בשני צדדים. רגל אחורית נפתחת ל90 מעלות. אני ממשיך לשבת נמוך, מביט שמאלה. 1. 2. 3. 4. 5. שאיפה למרכז, נחליף צדדים, נשיפה נרד צד שני. 1. 2. 3. 4. 5. יד אחורית תבוא קדימה, שאיפה, רגל ימין אחורה, על הנשיפה נרד לצ'טורנגה. כלב למעלה. נשיפה, כלב אחורה. ובנשיפה נלך או נקפוץ לישיבה, אם אתם עושים מעבר או מנסים לעשות מעבר. עכשיו הזמן. ואנחנו נתיישב לנו בדנדאסנה. אז אני רוצה רגליים ישרות, ידיים בשני צדדים, חזה גאה. ניצב אל המזרון, סנטר מטה. 1. 2. 3. 4. 5. בשאיפה אני ארים זרועות ויפתח חזה לשמיים. יש לך 2 אצבעות לכל בוין, נשיפה. פעם נוספת אני אתארך, איישר זרועות, וילך רחוק קדימה. הכי ארוך שאני יכול, גם אם זה אומר פה לכופף טיפה ברכיים, בסדר גמור, אבל שמרו על האורך בשדרה. 1. 2.
3, 4, 5. אני מיישר זרועות מביט קדימה, שאיפה. ובנשיפה אני מתיישר. עכשיו בואו ננסה משהו. ניקח את הברכיים קרוב, אחת לשנייה וקרוב לחזה, ואנחנו נרצה לדחוף את הרצפה למטה ולהרים טוסיק עם שאיפה. ובנשיפה להתיישב. אם אי אפשר עדיין להרים את הטוסיק, תשאירו את כפות הרגליים על המזרון. אנחנו נעשה את זה עוד כמה פעמים. עכשיו, רגל ימין פנימה. אני אסתובב בשבילכם. רגל שמאל ישרה. טיפה לעבוד ממרכז הגוף עם ההפעלה של הרגליים. נתארך שאיפה. נשיפה נלך רחוק קדימה. 5 נשימות. 1. 2. 3. 4. 5. שוב נתארך, נביט קדימה, ניישר זרועות. נשיפה, אנחנו נחליף רגליים. רגל ימין ישרה, שמאל פנימה. שוב אני מסתובב בשביל המצלמה, אין צורך לעשות את זה אם אתם מתרגלים איתי עכשיו. שאיפה נרים. נשיפה רחוק קדימה. צד שני, 5 נשימות. ז'נו 1. 1. 2. ושוב אני מעדיף את האורך, כן, אם אני מכופף ברך, אבל יכול להתארך, עדיף לי. 3, כן, מאשר אם אני מתעגל מטה. 4. 5. נתארך גבוה לשמיים, חזה. נשיפה נוריד. ואנחנו רוצים שוב לנסות להרים את הטוסיק למעלה, או עם כפות הרגליים על המזרון, או באוויר. שאיפה. נשיפה. אנחנו שוב נסתובב, אתם לא צריכים, אני כן. רגל שמאל ישרה, רגל ימין ניצבת. שימו לב שיש לכם פה טיפה מרווח ביניהם. יד שמאל ליד האגן, את יד ימין נשלח עם החזה מעלה, שאיפה. ובנשיפה רחוק קדימה, וננסה לנעול אל הברך, וללכת רחוק קדימה. אם אתם מכירים וריאציה שתופסים ידיים בסדר, בכל אופן אני מחפש אורך קדימה, 5 נשימות. 1. 2. 3. 4. 5. נרים את החזה אל השמיים עם יד ימין שאיפה. נשיפה נוריד, ואנחנו מפתלים לצד השני. רגל ימין ישרה, שמאל ניצבת, יד ימין ליד האגן, יד שמאל עולה, שאיפה. נשלח נשיפה. רחוק קדימה. 1. 2. 3. 4. 5. נתארך שאיפה. נוריד נשיפה, ובואו ננסה עוד פעם להרים טוסיק שאיפה, רגליים או לא. להוריד נשיפה, ואנחנו מחזירים את הרגליים. עכשיו שמאל ישרה, ימין ניצבת, ואנחנו נלך לפיתול אחורה. חזה שלי מול הברך הכפופה. במקרה שלי זה אומר שאני פה מול הארון, יד ימין מאחוריי, יד שמאל עולה שאיפה. את נשיפה אני אביא אותה מעבר לברך וינעל אחורה. פיתול מעבר לכתף, 5 נשימות. 1. 2. 3. 4.
5. נצא מפה בזהירות, חזה לשמיים, יד שמאל עולה. נשיפה, אני מחליף רגליים ומחליף צדדים. אז עכשיו החזה שלי עם הפנים אליכם מול הברך הכפופה. יד שמאל מאחוריי, יד ימין עולה, שאיפה. נשיפה, אני מנסה ללכת מעבר ולנעול. אם זה לא מסתדר, חבקו. כן, ונלך עם המבט אחורה, 5 נשימות. 1. 2. 3. 4. 5. נצא בעדינות, שאיפה נרים, נשיפה נוריד, ושוב ננסה להרים באוויר, שאיפה, ולרדת, נשיפה. אנחנו נעבור מכאן לנאווה אסנה, נעשה את זה פעמיים, ידיים מתחת לברכיים, זרועות ארוכות, ובואו ננסה קודם כל למצוא אורך, 5 נשימות, 1, בלי לקרוס בגב, 2, 3, 4, 5, חיבוק היא שאיפה, נשיפה, נתייצב בחזרה, פעם נוספת, 1, 2, אנחנו יכולים עכשיו לשלוח את הזרועות, 3, אם אנחנו מחזיקים, 4, 5, ושוב ננסה להרים שאיפה, ונשיפה, להוריד. ומכאן נשכב לנו על הגב. אז אני רוצה להיות במקום נוח, הברכיים פחות או יותר ברוחב של האגן, עם הידיים. אני אתפוס את המזרון, כאן משני הצדדים, טיפה ייקח את העקבים לכיווני, ואני ארים גבוה פה, למעלה, ל5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. ואני אוריד בעדינות, ומכאן ננסה לעלות לגשר. אם גשר עוד לא מסתדר לכם, תעשו את מה שעשינו עכשיו שוב, 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. ונוריד בעדינות. נתיישב לנו כדי לעשות שחרור קל לגב, בפשימות הנאסנה. רגליים ישרות, ידיים על הבעונות, נתארך, שאיפה. ובנשיפה רחוק קדימה. שוב, אפשר לקופף פה, אני חושב על האורך כרגע. 1, 2, 3, 4, 5. נביט קדימה, ניישר זרועות שאיפה, ובנשיפה אנחנו נתקדם לראש המזרון, ושוב נשכב על הגב, ננסה לעלות לנר. כן, אני תומך כל הזמן את הגב, ואני מנסה שהכפות רגליים יהיו מעל האגן, שהגב יהיה מעל הכתפיים. 5 נשימות, 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו קחו את הברכיים אל האוזניים, את
תמשיכו לתמוך את הגב כל הזמן, ל5 נשימות. כל הזמן תומכים ותומכות, 1, 2, 3, 4, 5, ובואו נתגלגל בעדינות, לאט לאט עם התמיכה בחזרה אל המזרון, וכשנגיע אל המזרון עם הברכיים הכפופות, ניתן לו כמה פעמים מצד לצד, עם המבט לנגדי. אוקיי. ואנחנו נרצה לפני סיום, שוב להישכב, אתם רואים, אני ככה מזדחה לי על המזרון לאורכו. אני רוצה שהרגליים יהיו ישרות, את הידיים מניח ממש על עצמות המותן, עצמות הירך, ואני תומך עם המרפקים ומקשיט על הקודקוד, עבודה למרכז הגוף, לא אל הצוואר. הרבה בנדות, הרבה עבודה ממרכז הגוף. 1, 2, 3, 4, 5. ואנחנו שוב נשכב על המזרון, ברכיים צד לצד. עכשיו מרגישים חום איכותי, מרגישים את האנרגיה זורמת, לפחות אני מרגיש. אוקיי, וכשנרגיש משוחררים ומשוחררות, אנחנו דרך אחד הצדדים של הגוף נתיישב לנו על המזרון. את הידיים נשלב מאחורי הגב, ביחד, כן? חזה נרים אל השמיים בשאיפה, ובנשיפה נלך הכי רחוק שאנחנו יכולים קדימה. 1, 2, 3. לנשום, לנשום, 4. 5. ואנחנו נתארך בחזרה לישיבה, שאיפה. את האצבעות במודרה, על גב כף היד אל הברך. החזה פתוח, אבל הגב התחתון ניטרלי. העיניים פתוחות, 5 נשימות עמוקות איתי. 1. 2. 3. 4. 5. קח את הידיים בנמסטה. ניקח רגע אחד כדי להגיד תודה לעצמנו על התרגול הזה, על החום שייצרנו, על האושר שבתקווה הבאנו לעצמנו. קח שאיפה עמוקה.
ועכשיו נוציא בקול גדול את כל הדרק החוצה. ושוב, לא להתבייש. אני מקליט את זה לבד בחדר. אם אני לא בפדיחה, אתם בטח לא בפדיחה. עוד אחד, שאיפה. שאיפה אחרונה לתרגול זה. ובהנחת רווחה, נשכב על המזרון. שוואסנה, כמה רגעים של הרפאיה. לאט לאט ובעדינות אנחנו נתחיל להניע את הבעונות, את אצבעות כפות הידיים, בהדרגה להעביר את התנועה לזרועות ולרגליים. התמתחויות קלות. ברכיים יכולות לנוע קצת מצד לצד. דרך אחד הצדדים של הגוף נתגלגל לישיבה.
נסיים באום ובשלום. תודה רבה. שיהיה לכם חום, שיהיה לכם אושר, שיהיו זמנים טובים. נתראה בהמשך.